הלו? שלומי? שלומי חתן? אני יודעת מי גנבה את הבגרות. מי זה? זה לא חשוב. שרון? שרון אזולאי, המורה שרון? איך אתה יודע? יש לי אפליקציה של שיחה מזוהה. אה. את יודעת מי גנב? למה את ספרת לי את זה? אני יודעת על החקירה, ואני לא רוצה להסתיר מידע. אוקיי. אז מי גנב? מורה? מה, חס וחלילה, לא מורה. תלמידה. אתה מכיר אותה?